יש גמרא בסנהדרין צדיק גבר, והגמרא כותבת במילים האלה: מבני בניו של אמן יושבים ולומדים תורה בבני ברק. ידעתם? אמן, זוכרים אותו? אמן, הגמד עם האוזניים, אמן פורים, אמן. אז אותו אמן, שאנחנו שומעים את השם שלו במגילה, אנחנו טורקים על הרצפה עם אחרי שמו, יש לו צאצאים שיושבים, עושים בבני ברק, יו, יו, יו. זין יזון, יו. שעש, כן, יו. כן! מבני בניו של אמן יושבים, לומדים תורה בבני ברק. מה הזכות של אמן? לא הבנתי. אמן רצה להכחית העם היהודי. אמן רצה לחלותנו, כמו בכל דור ודור ודור. קמים עלינו לחלותנו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. משהו פה לא מובן. אמן, הרשע, שלא רצה שתהיה תורה, לא רצה תפילין, לא רצה, רצה חילולי שבת, רצה שניסע לים באוטובוסים, רצה כנרת, טבריה פתוחה. אמן, בניו לומדים תורה בטבריה. אומר הקדוש ברוך הוא, גם שכר רשעים אני לא מקפח. כי אל תשכחו שבזכות אמן, מה הייתם לפני אמן? יש עם אחד שהוא מפוזר, הוא מפורד, הוא מפורד. מה עשה אמן? איחד אתכם. בזכות אמן חזרתם בתשובה. בזכות אמן עשיתם תשובה, התעניתם 3 ימים. בזכות אמן מסרתם נפש עליי. בזכות אמן התאחדתם. והזכות שיש לאמן, למרות שזה היה לו לשמה, אומר הקדוש ברוך הוא, גם זה אני אהפוך לו איכשהו לשמה. הוא לא התכוון לעשות את זה, אבל יש לו זכות בייחוד שלכם. אז אותו אני אתלה, אבל מבני בניו ישבו ילמדו גמרא בבני ברק. יעני, אמן יוצא שמה הוא? מתנה לעם היהודי או קללה? מתנה. רון חולדאי, אמן שאוכל כלם. רון חולדה, הוא קללה או מתנה? מתנה. היום, פעם ראית פעם מניין בחצר העירייה? היום בחצרות העיריות בכל המדינה יש לך מניינים בבוקר של שחרית. מי גרם לזה? אמן, רון חולדה. יעני, אם יום אחד תראה את הרב הגאון חולדאי, תבין שזה נכד של רוני. למה? כי מבני בניו של רון חולדה ישבו ילמדו תורה בתל אביב ובבני ברק. רון קובי! מה עשה רון קובי? הרים יד על התורה. האמן הרשע הזה רצה חילולי שבת בפרסיה, אוטובוסים לכנרת, חנויות סגורות פתוחות בשבת. מה לא? הוציא בנות מסמינרים, רצה לפרק את הבית של הרב דב קוק, רצה לפרק את הציון הקדוש של רחל, בת כלבה סבוע, ורמה, מה הוא לא רצה? מה קרה? לפני שהגיע רון קובי לטבריה, כל הדתיים בטבריה התפלגו. כל הדתיים התווכחו אחד עם השני, רבו מפלגות דתיות, עשו חילול השם גדול. נהייתה שנאה בין הדת בטבריה. אומר הקדוש ברוך הוא, בטוב לא הבנתם? שליחים טובים לא טוב לכם? נשלח לכם את אמן של דורנו. יבוא רון קובי לטבריה, והוא יאחד אתכם. בזכות רון קובי, חנויות היום שהיו פתוחים בשבת 60 שנה סגורים. תחנות דלק נסגרו. מקומות שהיו פתוחים בשבת, הרון המשלט, כאן לא עובדים בשבת. אני מכיר חילונים בטבריה, חילונים, חילונים, רבנו, חילונים. אמרו לי, אני לא אדם דתי. אני, אין לי קשר לדת. אני מאמין באלוקים, ואני מכבד את השבת. עבדתי פה 40 שנה בחוף. איך שהוא הגיע ועשה את השנאה בין הדתיים לחילונים, איך שראיתי שהוא מרים יד על אלוקים, בתור אדם חילוני, סגרתי את החוף שלי בשבת. למען אלוקים. מי גם? מגיע לו, מגיע לו, מגיע לו. מגיע גם לרון, מגיע גם לרון. שדומה לי פרון.
לא מחודד. אז רבותיי, מי גרם לעם ישראל להתאחד? מי גרם לנו לקום ולהיות חזקים יותר? כל האמנים של דורנו, רון, רון. מה, אתם יודעים כמה דוכנים בתל אביב של תפילין, שאנחנו בן פרד יוסף, בארגון שלנו, הקדמנו תרופה למכה. למדנו מהחבדניקים להניח תפילין לאנשים שאין להם. חבד, בן פרד יוסף, חבד, חבד, מה הגדולה שלהם? אין לך תפילין, לא הנחת? בוא תניח, 5 דקות, תגיד שמה ישראל, תלך הביתה כפרה עליך. בוא, שמה, תגיד שמה, כן, שמה. אנחנו ראינו שיש שנאה לדת, יש שנאה ליהדות. ראינו את הנולד בארגון. הכנו דוכנים פרטיים לאנשי עסקים, לבעלי עסק, ששם על הדוכן יהיה קופת צדקה, יהיה דיסקים של זיכוי הרבים, יהיה תלית, יהיה תפילין, תהיה עמדה של קידוש השם וזיכוי הרבים. בן פרד יוסף, עשרות הזמנות של הדוכן לחנויות, תבינו, היום הזמינו אותנו דוכן 110 מטר מעיריית תל אביב. אתה יודע מה זה רון שיעלה לעירייה? יצטרך לראות בעיניים איך בחורים מניחים על הדוכן תפילים. הוא לא יכול לסגור את זה, למה? זה חנות פרטית. חיילים שאף פעם לא ניחו תפילים, עוברים בשוק רם ללוד, הדוכן עומד, מניחים תפילים. אנשים בני 60-70, בזכות חולדה, מניחים תפילים. הבן של ראש הממשלה היום מצטלם עם חבדניק שהניח לו תפילים. אנשים שאין להם קשר לדת, פתאום תראות להם תפילין, שמוע ישראל, תבינו, זה זכויות של חולדה. כמה צריך להגיד תודה רבה שיש את הרשעים? הם מעוררים את לב הצדיקים. הם מעוררים את ליבם הפזורים של ישראל. רשע מחזיר אותך בתשובה. אני רוצה לברך את רון חולדאים, שהוא ממש ממש עשה חסד לעם היהודי. באמת, אני רוצה שכולנו פה כפר סבא, מאות אנשים, ימחאו לרון חולדאי כפיים, מגיע לו, מגיע לו, ימח שם, מגיע לו, מגיע לו. מגיע לו, באמת מגיע לו, אני אומר לך, לא צוחק. בזכותו, אנשים שלא הניחו תפילין 50 שנה, מניחים תפילין. מגיע לו. מה קרה לכם? חברים, הילד החמוד הזה. ראה את הדוכן תפילין, החליט לבד שהוא רוצה לבוא להניח. לא הכרחנו אותו, לא ביקשנו ממנו, פשוט ראה ורצה. כן ירבו כמוך.